לך. הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. דלכאורה ובלבבך נגד החוש שלנו. והתורה היא נצרית. שאין קרוב מאוד הדבר להפך ליבו מתאהבות עולם הזה לאהבת השם באמת. וכמו שאמרו בגמרא, אתו יראה מידה זאת חטאי, וכל שכן אהבה. הגמרא שאלה על יראה בכלל, למה יראה זה דבר קטן? למה ואהבה? כל שכן, זה הרבה יותר קשה. כי אם בן אדם אתה מפחד מנו, כי אתה יודע שיש עולם הבא, יש גיהנום, אז בסדר. אז אתה לא עושה עבירות, אבל אהבה זה רגש ממש ממש עילאי. ואתה אומר, לא, כי קרוב אליך הדבר מאוד. איך קרוב אליך? זה נגד החוש. התורה היא נצחית. כי, למה אומר התורה היא נצחית? שלא תחשוב, בסדר, יכול להיות שמדובר על, על האבות, על הדורות הראשונים שהיו צדיקים, שבשבילם זה היה קרוב אליהם. אבל זה לא יכול להיות, אך התורה היא נצחית. זאת אומרת שלכל יהודי שקורא בתורה, זה מתאים לו. איך זה מתאים? אתם רואים שכל כך בקלות אפשר להגיע לאהבת השם? אז הוא אומר, וגם אמרו חז"ל לצדיקים דווקא ליבם ברשותם. מה זאת אומרת? שחוץ מצדיקים, ליבם לא ברשותם. ומה דיברנו על צדיקים? כמה יש? ראיתי בני עלייה והם המועטים. קצת מאוד. אז אתה אומר, כי קרוב אליך הדבר מאוד. בפיך או בלבבך לעשותו. בפיך, בסדר, אני מבין, אני יכול להגיד, אני אוהב אותך, שמע ישראל, ואהבת, אני יכול להגיד. אבל להרגיש בלב, איך? אתה אמרת שהלב, רק הצדיקים ליבם ברשותם. אז איך אתה אומר, זה כל כך קרוב, כל כך קל? אלא דלעשותו, זה פילה פלואים הדיוק שלו, לעשותו. הוא רוצה לומר, אהבה מביאה לידי עשיית המצוות בלבד. שהיא ראותה דליבה שבתעלומות לב, גם כי אינה בתגלות ליבו כרשפה אש. ודבר זה קרוב מאוד, ונקל לכל אדם, אשר יש לו מוח בקודקודו. הלב, קשה לנו לשלוט על הרגשות, אבל המוח, אתה חושב מה שאתה רוצה. אז הוא אומר, מה כתוב? לא כתוב כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך או בלבבך. זה קל בלב להרגיש. לא. זה קל בלב להרגיש מה שצריך בשביל לעשותו. קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך, מה קרוב? לעשותו. זה קל? מה, לא כל אחד יכול? אם אני חושב, כל פעם שאני עושה מצווה, כן? עזרת השם יתברך. שבוע הבא אני נמצא בישיבה בשבת, ואם השם ייתן לנו כוח וחיים, אז נדבר על העניין הזה, ש מה איזה רגש אדם יכול לפתח בעבודת השם. זאת אומרת, כי כשאני מתכונן למצווה, כן? רבי חיים ויטל כותב, ואמר לי מורי, מורי זה אריה הקדוש, שכדי להגיע לאהבת השם ויראת השם, צריך להקפיד בעיקר על ברכות הנהנים, לאומרם בכוונה. אחד מהדברים שאנחנו הכי מזלזלים בו, זה ברכות הנהנים. לאכול אנחנו לא מזלזלים, אבל בברכה שלפני האוכל, זה אין זמן. בשביל לאכול שעה, אין, יש זמן. אתם יודעים, זה כל דבר זה. הרב עובדיה הפעם סיפר, שהיה איזה אני, מלוכלך, נכנס לזה בית של עשיר, רצה להיכנס, אז המשרתים אמרו לו, אי אפשר, האדון לא מרשה. הקשף שעטפנו את הרצפה, אי אפשר להיכנס. הוא פרץ את הדלת, נכנס, לכלך את הכל. השיר בדיוק ירד מהקומה השנייה. הוא ראה את זה, התחיל לכעוס. מה זה? תראה איך לכלכת את הרצפה. אתה לא מתבייש? אחרי שניקו את הרצפה, וזה. אז אני אומר לו, אני מקווה שכמו שאתה מאדר, כן? המרחם על הארץ,
כן, אני מקווה שגם מרחם על הבריות, כן, אני מקווה שזה יהיה באותה דרגה, כן, זה טוב שאתה מרחם על הארץ, אבל גם, זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, כן. אז, מה חשוב, הרצפה או אני? מה חשוב? גם רבי חיים ויטל כותב את הדבר הזה, הוא אומר שרוב האכילה שאנחנו אוכלים בימי החול, הכל הולך לחיצונים. הכל הולך לסטרה אחר. חוץ ממה שהנפש צריכה בשביל להתקיים. זה נבלע באיברים. כל השאר הולך לחיצונים. בשבת, גם אם אדם אוכל יותר ממה שהוא צריך, אז הכל נבלע באיברים. זה לא אומר שהוא לא משמין מזה, כן? יש אנשים חושבים שדיאטה בשבת לא עושים, לא צריך, כי זה לא משמינים. זה לא נכון. זה נבלע באיברים, אז האיברים... זה לא... רק זה לא הולך לחיצונים, זה מה שכתוב, כן? זה לא הולך לחיצונים, כן? ולכן זה מה שכתוב, צדיק אוכל לסוף הנפשו. ובכל זאת שמענו על כל הצדיקים שבשבתות היו אוכלים ומטעמים ועוד ועוד. איך? סוף הנפשו. נכון, בשבוע. כי בשבוע כל התיקונים הם קשים לעשות. ולכן מה שאתה צריך בשביל להתקיים, אז זה בסדר. אבל כל מה שמעבר, זה לא טוב. אז כמובן אנחנו לא בדרגות האלו. אבל עם כל זה, עם כל זה, לתת חשיבות למה שאנחנו עושים. כי אתם יודעים, הרב אליהו זצ"ל היה אומר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מה זה בתוכם? יצא בתוכו. למה כתוב בתוכם? בתוך כל אחד. הוא אומר, איך ועשו לי מקדש? איך אנחנו מקדשים את השם? הוא אומר, לי זה ראשי תיבות לשם ייחוד. ועשו לשם ייחוד, שכנתי בתוכם. אם לפני כל דבר שאתה עושה, אתה עושה את זה בכוונה, אתה מתכונן, אתה לא סתם עושה, אתה באמת רוצה לעשות כמו שצריך, אז ושכנתי בתוכם. זה מצוות צריכות כוונה, כן? אז זה מה שהוא אומר. הוא אומר, זה במוח שלך. זה אתה יכול לזכור. רגע, אני מברך? רגע, ברוך אתה... אבל אני לא באמת מרגיש את האהבה והאהבה. לא משנה. אבל אתה רוצה. אתה בראש שלך אומר, אני עושה מתוך אהבה והאהבה, גם אם אני לא מרגיש. זה בפיך ובלבבך, זה מספיק. הקדוש ברוך הוא מצווה למעשה. זה מה שהוא אומר פה. אלא דלעשותו, רוצה לומר, האהבה מביאה לידי עשיית המצוות בלבד, שהיא ראותה דליבה, שבתעלומות לב, גם כי אינה בהתגלות ליבו כריש באש, זה לא בגלוי, זה לא שהוא באמת מרגיש את זה. זה לא נורא. דבר זה קרוב מאוד ונקל לכל אדם אשר יש לו מוח בקודקודו, כי מוחו ברשותו, ויכול להתבונן בו ככל אשר יחפוץ. וכשיתבונן בו בגדולת אינסוף ברוך הוא, ממילא יוליד במוחו על כל פנים, האהבה לשם לדווקא בו בקיום מצוותיו ותורתו, וזה כל האדם, כי היום לעשותם כתיב, שהיום הוא עולם המעשה, דווקא, ולמחר לקבל שכר. והמוח, לא יודע אם הסברתי לכם את זה פעם, אבל זה דבר חשוב מאוד. דיברתי את זה לזוג אתמול, אז אולי בגלל זה אני חושב שכבר דיברתי על זה, אבל... אתם יודעים, כשעם ישראל חטא בחטא העגל, אז משה רבנו עלה להר עוד פעם, וביקש סליחה בשבילם. והקדוש ברוך הוא מה אמר? סלחת כדברך. והוא גם אמר לו 13 מידות הרחמים, גם גידול לו סוד הכתובת, הרבה דברים. דברים ברומו של עולם. משה רבנו יורד מנהר, ויקל משה את כל הדת בין ישראל, ויאמר עליהם, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור. איך? ששת ימים תעשה מלאכה. אומר, כמעט. יש שני פסוקים אחר כך, באמת הוא מצווה על המשכן עוד פעם. וראיתי אצל הרב נבנצל לפני הרבה שנים, הוא שואל, משה רבנו, מה נסגר אותך? למה? הרי עם ישראל בלחץ. הרי הם יודעים שהקדוש ברוך הוא רצה לחלות אותם. ואתה עלית ואמר לך דברים נפלאים, דברים גדולים, דברים עצומים. במקום להגיד, אל תדאגו, סלחתי כדבריך, הכל בסדר, יש לנו 13 מידות הרחמים. מתחיל לדבר איתם על השבת, על המשכן.
מה זה קשור? זה הזמן לדבר על זה. חכה עוד כמה פסוקים, דבר איתם, תגיד להם את המצוות. יש את כל החיים בשביל לדבר על המצוות האלו. עכשיו צריך לעודד את עם ישראל. אומר הרב אבן צל, זה בדיוק מה שמשה רבנו עושה. כי עם ישראל לא רק מחכה לשמוע שהקדוש ברוך הוא סלח, אלא מה הוא מחכה? לא רק זה. הם רוצים להבין איך יכול להיות שאנחנו נפלנו כל כך נמוך וכל כך מהר. רגע לפני קיבלנו תורה, רגע אחרי אנחנו עושים את העגל, איך הגענו לשם? איך מגיעים לשפלות שכזאת? איך? אז הם במשבר רוחני עצום. הם במשבר. אז משה רבנו בא להוציא אותם מהמשבר. סלחתי, אתם יודעים, זה כמו שילד בא, עשה שטויות. סליחה. עכשיו, הרבה פעמים מה אבא אומר, ואמא אומרת, מה אומרים? אוקיי, סלחתי. בסדר. ומה הלאה? בסדר, אז אני סולח, אבל אני רוצה לראות שינוי. לא מספיק סליחה. גם עם ישראל, זה לא מספיק שאמרו לי סליחה, סלחתי כדבריך. השאלה היא, מה, איך לא חוזרים על זה? אז משה רבנו אומר להם, איך לא חוזרים? לא מסובך. שבת ומשכן. למה האדם חוטא? למה האדם חוטא? אמן. לא? לא? גם. למה הוא חוטא? הוא לא חושב מספיק. הוא רץ, עושה את הדברים מהר. אם רגע אחד היית עוצר, היית חושב, רגע, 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 רגע. מה אני מרוויח מזה? מה אני אפסיד מזה? מה יצא לי מזה? ומחשב שכר עבירה כנגד הפסדה. כן? אבל אין לך זמן, כי אתה רץ, היצרה. לא נותן לך זמן. דרך אגב, זה גם אחד מהעצות של השולחן ערוך. קיצור שולחן ערוך כותב את זה כדי שלהתגבר בבוקר לקום לתפילה. כי הרי אומר היצרה, כשאתה מתעורר, בא אומר לך מיד, בשנייה שאתה מתעורר, רגע, תירגע, תירגע, מה אתה רץ? תנוח קצת, מה? עדיין מוקדם. אתה תגיע בזמן, אל תדאג. או, מה אומר לך? תראה, מה זה כפו בחוץ? אתה בסמירת פליז? מה זה פנן? עוד כמה דקות, לא קרה כלום. אתה יודע מה? יש עוד בניין בתל ציון. להתפלל, תתפלל. מה הלחץ? מה הלחץ? אתמול ישנת מאוחר. למדת הרבה תורה. בסדר, זה מחפה, הכל בסדר. אז החפץ חיים היה אומר תמיד על העצה הזאת של היצרה. הוא אומר, רגע, אם אתה כל כך מתעניין, למה קמתי כל כך מוקדם? מתי אתה קמת? אני עוד לא הספקתי לפתור את העניין, אתה כבר פה בשביל להגיד לי מה לעשות. כן? אז כקיצור שלך לאורך מה כתוב, וזה אני ראיתי אצל הרב אלישיב זצ"ל, זה כתוב שככה היה קם. היה, אני לא זוכר איזה רב שהוא היה שכן שלו, והוא היה קיר לקיר, זאת אומרת, הוא היה עם הקיר ישר לחדר של הרב אלישיב. אמרתי לכם, הרב אלישיב ישן כל יום ב-11 בלילה, קם ב-2:30. כל יום, כל יום, כל החיים שלו. לפעמים בשניים. אם הוא מזבז חצי שעה ביום הקודם, אז זה קם חצי שעה לפני. כן? והוא אמר שזה היה דבר מפליא מאוד. הוא אומר, כי בשנייה שהייתי שומע את השעון המעורר, בשנייה אחריה, הוא כבר היה מחבב, וכבר הייתי שומע שהוא נוטל ידיים. הוא נוטל על יד המיטה כמובן, כן? הייתי שומע בשנייה שזה נדלק, בום, כאילו הוא מחכה לזה. הוא לא חושב. וזה מה שכתוב בשולחן ערוך. כשאדם יקום בבוקר, לא יחשוב. אתה מתעורר, אתה נשאר במיטה. אתה מתחיל לחשוב. אל תחשוב. אם תקפוץ ישר, אין לו זמן אפילו לתקוף אותך. אין לו זמן לבוא בעצות. כי כבר קמת. זה לא בריא. זה צדיק יסוד העולם. אני חייב להגיד לך, לפני כמה שנים, הייתה הרצאה בארצות הברית. שזה... מה? כן? שאמרו מה שאמרת, שזה לא בריא לקום מיד, ואמרו שעד שהכל מסתדר במוח, לוקח 12 שניות. אז מדען יהודי שמקם אומר, אני לא רוצה להכריח אף אחד להיות יהודי, אבל אנחנו עוד לפני שגילו את אמריקה עם ה-12 שניות האלו, אנחנו אומרים מודה אני.
יש 12 מילים באומר דה אני. אם אדם אומר את זה בכוונה, זה לוקח 12 שניות. כן? הרי כתוב שאדם לא פתח את העיניים. לפני שהוא פתח את העיניים, זאת אומרת, לפני שהוא עושה את הפעולה הראשונה, האינסטינקט הוא מודה אני. מודה אני. ואז, כשהוא אומר מודה אני, הוא לא חושב על היצר הרע. כי הוא עסוק בלעבוד את השם. לא יודע, לא שאלתי אתכם, אני אשאל אתכם שאלה, פילה פלואים. תראו מה זה גאונות של רבנים. אדם מחלל שבת בפרסיה, נוגע ביין. מה דינו של היין? יין נסח. מותר לי לתת לבן אדם להפוך את היין ליין נסח? לא. רב, מגיע לחתונה, הוא מחתן זוג. אנשים לא דתי, מחללים שבת בפרסיה. איך הוא נותן להם את היין? הוא נותן לחתן, זהו, נהיה יין נסח. איך? אנחנו מדברים איך עושים שלא יהיה מבושל. אתם חיים בחלומות באספמיה אתם. נו? אומר רב שלמה זלמן נוירבך, מה הבעיה? מותר לתת לו. מה לה, למה? הרי כל העניין שאסור לתת לחילוני או לגוי יין נסך, למה? זה גזירת משום חתנות. הוא באמצע להתרתן עם יהודיה, מה החשש לחתנות עכשיו? הוא עסוק בלהתרתן עם יהודיה. אין מה לחשוש עכשיו שבגלל היין ילך להתרתן עם גויה. אז עכשיו בדיוק אין חשש. אז אומר רב שלמה זלמן, עכשיו זה הזמן שאין מה לחשוש. כן? זה אפלה ופלא. ספיל פלואים. אז זה בדיוק העניין. אם אדם הוא עסוק בלהגיד מודה אני, היצר רק, מה אתה תתחיל להפיל את הבן אדם? הוא באמצע להגיד תודה לשם. אבל אם אחרי 12 שניות של המודה אני, אתה, טוב מה עכשיו? פתחתי את העיניים, אני לא אפתח. זהו. כבד. הפעפיים כבדות. כן? צריך עוד כמה רגעים. כן? כי אולי היא החמירה המדענית הזאת 12 שניות. נראה לי זה 12 דקות, היא התבלבלה. עד שקמים זה מהר מדי, כן? אז ברגע שאתה נותן ליצר הרע את הזמן, אופ, הפיל אותך, חלס. אוווה, אני אגיד לכם, בוא, אף לב הפלא. תקשיבו טוב מה שאני אמר לכם עכשיו, אף לב הפלא. זה ראיתי במילואים לפני 12 שנה, הייתי תקוע באיזה מוצב, היה שם הספר של יערות דבש, רבי נתן אבישיץ. התחלתי לקרוא, כמעט קראתי את כולו. אף לב הפלא, תקשיבו טוב מה כתוב שם. הוא שואל, קין והבל הביאו קורבנות, נכון? טוב. מי הכי בסדר, קין או הבל? אומר, מה פתאום? תראה מה כתוב. כתוב שקין הביא מביקורי פרי האדמה, והבל הביא גם הוא מבכורות צונו. אבל מה זה גם הוא? מה זה גם הוא? אולי צריך להביא. לא, מה זאת אומרת אולי צריך להביא? זה אומר שהוא, כן, הוא ראה את אח שלו עושה, אז גם הוא נספח. יוסף השם לי בן אחר, גם הוא. לכן יוסף, טוב, זה, אי אפשר לדבר על הכל, אבל יוסף גם היה מבחינת תוספת. האחים תמיד הסתכלו עליו מבחינת תוספת, כן? זה לא באמת חלק מהמשפוחה, כן? הרב אשכנזי מדבר על זה בעריכות. בכל אופן, הוא אומר, גם הוא! עכשיו, מה כתוב? הוא הביא מביקורי פרי האדמה. הוא הביא פירות טובים. אז רשי אמר, הוא לא הביא פירות טובים, אבל בפשטות, מה כתוב? הביא פירות טובים. והוא הביא גם הוא. אז הוא אומר, אז מה הבעיה? מה רוצים מקיים? אז הוא אומר, אף לרפניה. יסוד, יסוד היסודות. הוא שואל שאלה. אומר, אני לא מבין רק דבר אחד, אחד קטן קטן. מאיפה לכן היו פירות? מה פתאום? כתוב שקוץ ודרדר תצמיח לך. עד נוח זה ינחמנו מעצבון ידינו, שעד נוח כתוב ברש"י האדמה הייתה מגדלת מה? קוץ ודרדר, כמו שכתוב בכללה. ורק מנוח התחילה האדמה לגדל פירות. אז הוא שואל בדיוק מאיפה היה לו פירות?
ואבא שלו מאיפה היה לו פירות? מגן עדן. אומר היערות דבש, אין ברירה, זה ההסבר היחיד. המקום שהיה פירות בעולם, אך ורק גן עדן. אז היה לו פירות מגן עדן. אומר, זאת הבעיה. למה? אומר, אבל הביא גם הוא מבכורות צונו. הוא הביא בכורות. בכורות זה לוקח זמן. הוא רוצה להביא את האחי טוב, אבל ברגע שנולדו הבכורות, הוא הביא אותם מיד. אבל אתה, קין, פירות שאתה מקריב, הם כבר פה מששתי מבראשית. למה אתה מחכה כל כך הרבה? הוא אומר, עצם זה שחיכית ונתת ליצר אופציה להגיד לך לא לעשות, זה נקרא שכבר נפלת. והוא אומר, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. אם תטיב, סט, ואם לא, לפתח, חטאת רובץ. מה זאת אומרת? נתת לו פתח, נפלת. גם אם לא נפלת, זה נקרא שנפלת. נתת פתח, נתת לו זמן, עליו עליך. זה נקרא שנפלת. גם אם בסוף לא נפלת. זה מה שהוא אומר. הוא הביא, אבל מאיפה הוא הביא? יכל להביא כבר מזמן. הוא חיכה, טוב, עכשיו זה מסתדר, אני אביא. אבל יכולת גם לחזור בך תוך כדי בגלל היצר, זה כבר נשאב שנפלת. הוא הביא מבכורות צונו, הוא חיכה, ברגע שהיה לו בכורות, הקריב. אף לדבר. זה מה שאומר היערות דבש. וזה העצה של משה רבנו נותן לעם ישראל כשהוא יורד מהר סיני. וזה מה שכתוב פה. הוא אומר להם, רבותיי, נפלתם בעגל? אתם לא מבינים איך יכול להיות? אתם לא מבינים איך מאיגרא רמא לבירא עמיקתא? אז אני אגיד לכם, כי אתם נותנים ליצר הרע לעבוד לבד. הוא בא אליך? יש שתי אופציות. או שאתה לא נותן לו זמן לדבר, אתה קם כמו תותח, אתה לא נותן לו זמן, או שלפני שאתה נותן לו לדבר, גם אתה תדבר. תן זמן, אל תרוץ. ולמה אדם לא חושב? כי השגרה של החיים, החיים רצים, אין לו זמן. אומר משה רבנו, רבותיי, רגע, שבת, משכן. מה זה שבת? לעצור בזמן. מה זה משכן? לעצור במקום. אתה בעולם רץ, ואתה בעבודה. רגע, תעצור, תצא מהעולם הזה, תיכנס לבית המדרש, תיכנס לבית הכנסת, תיכנס למקום של קדושה, שאתה יכול להתחכז. אתה רץ כל השבוע, תעצור. הגיע שבת, תעצור. תחשוב. תתבונן. האם אתה בדרך הנכונה או לא? האם מה שאתה עושה זה טוב או לא? האם היצרה שלך, הוא נותן לך, הוא עובד עליך ובכלל אתה לא מבין מה קורה? סיפרתי לכם פעם עם המכס? זה פילה פרויים. זה אף לבפל איזה. כן, סיפרתי את זה כבר. עם העגלות. טוב, אני אספר את זה כי זה שווה לשמוע את זה פעמיים. זה החזוני שאומר את זה. החזוני שאומר פילה פרויים. אומר היה איזה אחד, כל יום עובר במכס. עם העגלה מלאה בחול. עגלה מלאה בחול. אז המוחסן, הוא יודע שהוא עובד עליו. הוא מבריח סחורות, בטח יעלומים, דברים. אז הביא את כל הפועלים שלו, העבירו את הכל בנפות, כלום, לא מצאו כלום. אמר, טוב, בטח הוא מנסה אותנו, להרדים אותנו, ועד שלא נשים לב, יעביר דברים. למחרת, עוד פעם. מעבר אותו, בודק את הכל. למחרת, עוד פעם. וככה כל יום, עובר, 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 עובר. שלוש פעמים ביום עובר. וכל פעם הם בודקים אותו, שום דבר. 10 שנים ככה. המוסד חשב שהוא משתגע. אחרי 10 שנים הוא מכניס את הבן אדם למשרד שלו, אומר, תקשיב, תקשיב לי טוב. אני לא רוצה למות פסיכי. אני לא רוצה למות טיפש. אני חייב לדעת. אני לא אמי שוקו. אתה לא תקבל עונש. אני לא אתן לך לשלם כלום. שום כנס, שום דבר. רק תגלה לי. אני חייב לדעת. מה? איך אתה גונב אותנו 10 שנים? אנחנו בודקים, לא מצאנו כלום. אמר לה, טיפש, אני 3 פעמים ביום עובר, ואתם 3 פעמים ביום בודקים את החול, מעבירים אותו בנפה, ואני כל יום מעביר 3 עגלות חדשות. אני מעביר את העגלות. כל העגלה היא חדשה כל פעם, אני מבריח עגלות. ואתם בודקים את החול.
אומר החזניש, דיבר על זה בענייני יום הולדת. אומר, אדם חילוני של יום הולדת, על מה אתה שמח? מה אתה עושה חגיגה? שוב יום אחד לפני מיטתך, מחר אתה מת. זה עוד שנה שמקרבת אותך למיטה. ולמה בדיוק במיטה? מה יש לך לשמוח? הרי זה בדיוק מה עושה יצר הרע. אדם מתעסק כל מיני שטויות, עם כל מיני, בחול, בגרגירים הקטנים. טיפש, בינתיים הוא מעביר עגלות, את הימים הוא מעביר. עוד יום עבר ועוד יום עבר ועוד יום עבר, ואתה מתעסק עם שטויות. זה הבעיה. הימים עוברים, העגלות שלמות. אתה מתעסק במה שבתוך העגלות, בפרטים הקטנים. זה מה שאנחנו אומרים, ואברהם זקן בא בימים. הוא לא התעסק עם הקטויות, כל הימים הוא בא איתה. העגלות הוא לקח אותו איתו. כן? אז זה מה שאומר הרב לוינסון. אתם נפלתם בעגל? אתם לא מבינים למה? תירגעו, אל תעסקו בשטויות. תעצרו רגע. יש שבת הגיע, נכנסת לבית הכנסת, תתנתק מן העולם, תתנתק מן השגרה, תתנתק מן הריצות, תתנתק מההרגלים שלך שאתה עושה בחוץ כל החיים. ותחשוב רגע, אני בדרך הנכונה, מה שאני עושה זה טוב, זה עבודת השם, ככה כשאנחנו רוצה. זה מה שהוא אומר, כי לכל אדם יש מוח בקודקודו, ועם המוח הזה הוא יכול להחליט מה אני עושה. אז אני עכשיו לוקח על עצמי, כל פעם שאני מברך, לא לרוץ, רגע, רגע, בסדר, עוד שתי שניות, שום דבר לא יקרה. אני אברך בכוונה, גם כשאין אנשים על ידי. כי הרבה פעמים כשיש אנשים, אז אנחנו עושים דאווינים, כן? אני לפעמים, אתם יודעים ממי התחזקתי? מהילדים שלי. כשהייתי עושה אשר יצא פעם, אז הייתי תוך כדי קצת הולך וזה. ואחר כך נולדו ילדים. אז מה? טוב, צריך לחנך. אז אתה עושה אשר יצא, כן? אז אתה עומד, כי אתה אומר להם לא לזוז שעושים על זה. אבל כשהם לא נמצאים, בסדר. עד שראיתי את הילדים שלי בעצמם, שגם כשאני לא מסתכל, הם לא יודעים שאני מסתכל, הם עומדים ועושים ככה. אמר, תתבייש לך. אתה לא מתבייש? הילדים שלך, אתה מחנך אותם, הם עושים, אתה לא עושה, כן? בושה וחרפה, כן? אז בכל מיני מידה הסכלתי, כן? אז זה צריך להיזהר. כשרואים אותך, לא רואים אותך. זה מה שנותן לך יראת שמיים. כשאתה עוצר בחושך, 2 בבוקר, לאט, רגע, אל תזוז, לאט, אתה כבר בדרך למיטה. אתם יודעים, אנשים שואלים, למה כתוב בסידורים, מיד אחרי המשבח תפילת הדרך? כי אנשים תוך כדי לנשאר כבר בדרך, אז הם צריכים לעשות תפילת הדרך, זה נצוב אחד אחרי השני, כן? אז זה, רגע אחד, לא יקרה כלום, תישן 2 שניות פחות, רגע, כן? אז זה הוא אומר, אם אדם יש לו מוח בקודקודו, את ההרגשה הזאת לא בלב פנימה, אלא בלב החוצה. להגיד את זה, אני רוצה לעשות כאילו לפחות. זה אתה כן יכול. אם אתה תחשוב רגע אחד לפני כל מעשה, אתה כן יכול. וזה מה שהוא אומר, כשהוא מצרפה למעשה. באמת אתה לא מרגיש, אבל הוא מצרף את, את הידיעה במוח, כאילו זה הכנפיים. הרי אמרנו שהעירה והאהבה זה הכנפיים של המצוות. אבל אין לי באמת, כשהוא מצרפה למעשה. אם תרשוב על זה, אבל בשביל זה צריך לעצור. צריך בשביל זה לעצור רגע אחד. טוב, זה מה שכתוב פה. בוא נלחה את זה עוד פעם. והמוח, יש לכם את זה? והמוח שליט בטבעו. ותולדתו על חלל השמאלי שבלב, ועל פיו, ועל כל האיברים, שהם כלי המעשה. אם לא מישהו רשע באמת, כמאמר חז"ל שהרשעים הם ברשות ליבם, ואין ליבם ברשותם כלל. רשע, הוא כבר לא יכול לרשות. לצערנו, יש אנשים שבאמת, אתה מדבר איתם, אתה רואה כבר השכל מחוק. מה זה מחוק? יש להם שכל לדברים אחרים, אבל הלב כל כך מטומטם מבחינת הרוחניות, שכבר אין, לא... בעזרת השם, שבוע הבא כשאני פה משבת, נדבר גם על זה. כי מאכלות אסורות, זה פילי פלויים. למה? כי אתם תראו, שבעצם מאכלות אסורות זה תיקון חטא אדם הראשון. כי הרי אדם הראשון, מה היה הבעיה שלו? שהוא אכל, מי היה מאכל אסור? כשבוך אמר לו, מזה תאכל, ומזה לא תאכל, והוא אכל מזה. יש מדרש, אני לא זוכר, רבי
רבי יוחנן בן פתיה, אני חושב, אומר, אפר לעיניך האדם הראשון. אתה אמרו לך דבר אחד על תאכל, ונפלת מיד. תראה בניך, כמה דברים אסורים להם לאכול, והם מתאפקים, והם לא אוכלים. כן? אז זה תיקון חטא אדם הראשון. אבל זה, זה הרי, הרי מה היה חטא אדם הראשון? שהפך להיות עור. במקום עור, הפך להיות עור. במקום להיות אדם רוחני, הפך להיות אדם גשמי. וזה בדיוק המאכלות האסורות, שאדם אוכל מאכלות לא טובים, הוא מחובר למה? לתאוות, לבהמיות, לתאוות של העולם הזה, לעור. כן? זה בדיוק אותו הדבר. ולכן כתוב, כן? בזאת יבוא אהרון. כי אהרון הוא בדיוק חוזר להיות כמו אדם הראשון. כי הרי כתוב שהקדוש ברוך הוא עשה לאדם הראשון כותנות עור, וילבישם, אומר המדרש, בגדי כהן גדול. אז הכהן הגדול הוא חוזר להיות כמו אדם הראשון לפני החטא. ולכן כתוב בזאת יבוא אהרון. מה זה בזאת? זאת החיה אשר תאכלו וזאת החיה אשר לא תאכלו. זה בזאת יבוא. כשהוא פורש מהמאכלות האסורות, אז הוא מתקן את מה שעשה אדם הראשון. אז הוא יכול לבוא עכשיו למקום השכינה, כמו שהאדם הראשון היקה, הוא יכל להיות הקדוש ברוך הוא מטייל, שהשכינה מתהלכת בתוך הגן, גם פה, והתהלכתי בתוככם ושכנתי בתוככם. מה זה והתהלכתי בתוככם? זה במשכן, כמו בגן עדן. אבל זה רק אם אתה פורש מן האור, ואתה חוזר להיות אור. ועכשיו תקשיבו מה שאני אומר לכם, דבר מבהיל ביותר. כתוב ששמעון הצדיק, הגמרא מספרת שהוא היה נכנס כל שנה לקודש הקודשים, היה כהן גדול. ויום אחד הוא יצא אחרי יום כיפור ואמר לחכמים, תכינו לו תכריכים, כי לאחר החג הוא מת. הוא ידבר על עצמו בלשון שלישית, בגוף שלישי. אמרו לו, איך אתה יודע? אומר, כי כל שנה כשאני נכנס להיכל, אז מקבל את פניי אדם לבוש בלבן, ונכנס עימי ויוצא עימי. והשנה נכנס עימי ולא יצא עימי. ואני יודע שאני לא מסיים את השנה. וכך היה. אחרי חג סוכות נפטר. שואל התוספות ישנים, על המקום שם זה מסכת יומה, שואל, יכול להיות. מי זה נכנס? הרי כתוב שלא יהיה אדם בבואו אל הקודש והצטו. אסור שיהיה אף אחד. אז מה תגיד? מלאך? זה לא יכול להיות. כי הרי זה כתוב כל השנה, כשהכהן גדול נכנס לקודש, אסור שאף אחד לא יהיה. אבל כתוב גם ביום הכיפורים. ואז הגמרא אומרת שביום בירושלמי כתוב שביום כיפור אפילו מלאכים אסור להם להיכנס להיכל כשהכהן הגדול נכנס. אתם שומעים? אומר התוספות ישן, אז מי זה? קדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. כתוב בויקרא רבה, שאלה מבהילה. מה עם הכהן גדול? הוא גם בן אדם. כתוב ולא יהיה אדם בבואו אל הקודש והצטו. אסור שיהיה בן אדם. כשעבודת הקודש הקודשים נעשית, לא יהיה אדם. אין אדם. אבל הכהן גדול הוא בן אדם. אומר המדרש, כשהכהן הגדול היה נכנס לקודש הקודשים, פניו היו בוערות כלפידים והיה כלא אדם. אתם שומעים? התבטל לגמרי. אני חושב שזה בדיוק התיקון של חטא אדם הראשון. חזר מאור לאור. פניו בוערות כלפידים, זה מה שכתוב על העקב של אדם הראשון. שהעקב שלו היה מקהה את הגלגל חמה, כי היה זוהר. עכשיו, כמובן זה הכל מטאפורות, משלים, אבל הרעיון הוא שהוא חזר להיות רוחני. רוחני לגמרי. והמאכלות האסורות זה מה שהופך את האדם לגשמי יותר. טוב.
טוב, אנחנו נדבר על זה בעריכות בעזרת השם, אם יזדמן. הדברים עמוקים וארוכים מאוד, אבל עכשיו אנחנו רוצים לסיים את הפרק. אז הוא אומר, אבל הרשע אין ליבו ברשותו, הוא לא יכול לעשות כלום. הוא לא יכול להחליט כלום, הוא לא חושב כלום. וזה עונש על גוד, אז כן, אז התחלתי לדבר על זה, כי להסביר על הרשעים, שאתה מדבר עם אנשים לפעמים ואתה אומר, הוא לא מבין כלום, הוא לא קולט. וזה לא שהוא לא חכם. אבל בגלל שהוא נהיה כל כך גשמי, כבר הוא נהיה מטומטם, לא מטומטם בלב ובמוח, אלא מטומטם בלב, ואז יש חסימה, אין קליטה, כן? ולא דיברה תורה במתים אלו, שבחייהם קרויים מתים. כי באמת אי אפשר לרשעים להתחיל לעבוד השם בלי שיעשו תשובה על העבר תחילה. לשבר הקליפות, הקליפות זה האור, שהם מסך מבדיל ומחיצה של ברזל המפסקת בינם לאביהם שבשמיים, על ידי שבירת ליבו ומרירת נפשו על חטאיו. כמו שאמרו בזוהר על הפסוק, זפרי אלוקים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה. כן? זה קודם כל השלב הראשון. לפני שאתה רוצה להתקרב, אתה קודם כל צריך מה? לב נשבר ונדכה. שעל ידי לב נשבר, נשברה רוח התומה בסתרה אחת. והיא בחינת תשובת התאה, להעלות הית התאה, להקימה מנפילתה שנפלה אל החיצוינים, שהוא סוד גלות השכינה. זה, אי אפשר להסביר את זה, זה קצת מסובך, אנחנו בזאת השם בשנים הבאות, אבל עכשיו אי אפשר להסביר את זה. כמאמר חז"ל, גלו לאדום שכינה עמהם. דהיינו, כשאדם עושה מעשה אדום, מוריד וממשיך לשם בחינת ניצוץ, אלוקות המחיה את מרן שלו, מלובשים בו בנפש הבהמית, מהקליפה שבליבו, שבחלל השמאלי, המולכת בו בעודו רשע, ומושלת בעיר קטנה שלו. הוא אומר, אתה מבין מה אתה עושה? אתה לוקח בעצם את הקדוש ברוך הוא, את המלך, ושם לו את הפרצוף בתוך השירותים. זה מה שאתה עושה. כשאתה עושה עבירה, אתה לוקח. זה, גלו שכינה עמהם. אתה לוקח בגלות את השכינה, את הנרן שלך, את נרן זה הכוון הנפש פה הנשמה שלך, את החלק אלוקה ממען שלך, של הנפש האלוקית, אתה מכניס אותו בתוך הזבל. זה מה שאתה עושה. ומושל, ונרן כבושים בגולה אצלה. וכשנשבר ליבו בקרבו ונשבר הרוח התומה וסתרחה והתפרדו, היא קמה מנפילתה וגם ניצבה. זאת אומרת, זה, אין דבר כזה רשע שאין לו דרך תקנה. אפילו מי שאומר, זה גם הבעל התניא אומר את זה במקום אחר, הוא אומר, אפילו מי שאומר, אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, זה לא כל שהוא לא יכול לחזור בתשובה. אין מספיקים, מה זאת אומרת? לא עוזרים לו. אין לו סייעתא דשמיא מיוחדת, אבל אם הוא יעשה בכל הכוח, הוא יוכל לעזור בתשובה. הוא יוכל. ולכן, חוץ מרשעים שאין ליבם בקרבם, קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. לעשותו, שהמעשה הזה ייחשב למעשה מצווה ויוכל לעלות, זה כל אחד יכול. אם אתה עוצר, אם אתה נותן למוח לשלוט, הקדוש ברוך הוא מצרף את הידיעה שלך, גם אם אתה לא מרגיש את הסוף, וכולי ואולי. הקדוש ברוך הוא, אם אדם מתחגל כל הזמן, אז מה אומר אמר עכשיו? הרגל הופך להיות טבע שני. אז אתה לא אוהב בהתגלות ליבו, אתה לא ירא בהתגלות ליבך, תתרגל. אחרי המעשים ממשכים הלבות. אם אתה תעשה כל פעם בכוונה כשאתה מברך, כל מעשה שאתה עושה אתה חושב לפני כן, האם זה מה שהשם רוצה וכו', אז הקדוש ברוך הוא קודם כל מצרף את זה למעשה, והכל נהיה מצווה שעולה לשמיים, אבל גם אתה מתרגל להרגיש את זה, לחיות את זה כל הזמן. ולאט לאט, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנעשה את כל מעשינו לשם שמיים, ונזכה גם ליראה וגם לאהבה. ברוך ה' לעולם.